הגענו כאן, שאול כבר מסכים פה להודות, חטאתי כברתי פי השם לתנוחה, יראתי איתם, ישמע בכולם. עכשיו הוא מבקש סנה את חטאתי, שוב אם יש לך עובד השם. הוא אומר, רואה משהו על שאול, שוב אם אך כמאסת את דבר השם עשרה מידת מלך על ישראל, וזה הסברנו. למה התשובה לא מולדה לו? שתי דברים יש פה לומר, יש פה לומר, תשובה מועילה אם היה מכיר את החטא במלואו, אבל כמו שהוא אומר, יראתי את העם, אז הוא נוטל חלק, מטיל חלק על השותפים שלו. אז זה לא הכרת החטא במלואו. אז ההתנצלות הזאת גורמת שהתשובה שלו לא תתקבל. עוד דבר, יש כאן, זה מראה שהוא לא מתאים להיות מלך. ברגע שהוא, התשובה יכפר את החטא, אבל הוא גילה בהתנהגות שלו שאיננו מתאים להיות מלך. מלך צריך להיות מנהיג ולא מונהג. ברגע שהוא נהיה מונהג, הוא לא מלך. וכתוב בעתיד לבוא, זאת אומרת, זה מה שקורה באחרית הימים. כתוב, פני הדור כפני הכלב. מה פירוש פני הדור כפני הכלב? אומר מצרים כך, הכלב שהולך עם בעליו נראה כאילו הכלב מוביל, כי הכלב הולך לפני האדון. אבל מתי אנחנו רואים שהכלב הוא שכפוף לאדון ולא אדון לכלב? כשמגיעים לפרשת דרכים, הכלב מסתכל לאן פני האדון מועדות, לשם הוא הולך. ככה אומר. ההנהגה של ימינו היא כזאת שהמנהיגות היא מסתכלת מה העם רוצה, יש כל הזמן, אנחנו רואים את זה גם בשלטון הכללי, תמיד מסתכלים על סקרים מה העם אומר. מנהיג הוא צריך להיות המוביל ולא המובל. וזה מה שקרה כאן אצל שאול, או שהוא אומר, כי חבל העם. שאול הראה שהוא לא יכול להיות מנהיג. מובל ולא מוביל. לא מוביל. פה בילקוט, מהמלאז מביא רשימה ארוכה של סיבות שמראות על הכישרון שלו שלא מתאים להיות מלך. בגלל ששאול, במקום להתוודות, הוא התפאר שהוא קיים את המצווה. כבדני נא, אמר אחר כך, הוא אומר, הוא מבקש שדוד ישפיל את עצמו, כי תשובה צריכה להיות על ידי הכנעה. מלך צריך להיות תקיף, והוא פה היה לא תקיף. מלך צריך להיות שונא בצע, פה הוא הלך לחלוק את השלל עם העם. מלך צריך להיות תקיף מול העם, וריתם לעם, צריך לדבר אמת. פה הוא אומר דברים לא נכונים, חמל עם, בשעה שהוא גם חמל. זאת אומרת, הוא מביא כאן רשימה ארוכה של דברים ששאול שגה ולא קיים את ה... תפקיד שלו כמלך. אז שמואל לא רוצה, אומר, לא אשוב עמך כי מאסת את דבר השם במסך השם את מלך ישראל. ויסוף שמואל ללכת ויחזק בכנף מעילו ויקריה. לכאורה הפשט הפשוט ששאול תפס אותו שלא ילך. אז זה נקרא בגד של שמואל. או כפשוטו זה הפשט הפשוט, אבל בכל זאת יש פשט בחזר של היתר, ששמואל תפס את הבגד של שאול וקרא לו אותם. אמר לו שמואל, קרא שבת ממלכות ישראל, ובעליך היום תנה לך, אטום לך. הוא בא לומר לו, תדע לך, זה כבר... יש כלל, הרמב"ן מדבר, נבואה עם מעשה אין לה חזרה. כאילו שמואל רוצה לומר לו, זה כבר נבואה שאין לה חזרה, אי אפשר לשנות. אם אנחנו רואים ששמואל קרא את הבגד של שאול,
אם אנחנו אומרים שזה פשוט, שמואל קורא לו, תראה, זה מה שקרה, אתה בעצמך, כאילו, קראת את עצמך, הכוונה, אתה קראת על עצמך את המלוכה. אז אומר לו, עכשיו מוסיף לו, הוא אומר לו, אי אפשר כבר לתקן. קרא השם את מלכות ישראל ומעליך ותמנה להערכה טוב ממך, זה כבר ניתן. ברגע שזה כבר ניתן, אי אפשר כבר לשנות את זה. קודם, אם זה רק נלקח ממך ועדיין לא ניתן, אז אתה יכול עוד לשנות עם תשובה ותפילות וכדומה. אבל פה הוא רוצה לומר לו, זה כבר אין לך מה לשנות, זה כבר אבוד. זה כבר אבוד. נתנה לך, וגם נצח ישראל לא ישקר. לא ישקר. ולא ינחם כי לא אדם הוא מתנחם. הקדוש ברוך הוא כבר לא אין מה לעשות. לא ניתן. ויאמר חטאתי. נכון, עכשיו הוא מסכים לומר כבר את המילה חטאתי. עכשיו אתה כבדי נינה, עכשיו לפחות. כבדי נינה נגד זקני עמי ונגד ישראל שוב השתחוויתי להשם אלוקיך. אז אני אעשה לפחות תשובה, אני חושב שזו הכוונה, השתחוויתי להשם אני אעשה תשובה לפחות. אני, את המלוכה אני לא יכול להחזיר, אבל השתחוויתי. למה? פה אנחנו רואים דבר גדול. אדם שאין לו כבר כבוד אמיתי, אז הוא צריך, הוא מחפש לפחות את הכבוד החיצוני כדי שלא יתמוטט. אז רב חיים שמואלביץ כבר מסביר לנו את הנקודה הזאת פה. שאול מבקש, כבדי נינה נגד זקני עמי, תן לי את הכבוד החיצוני הזה. למה? כדי שלא יפול לעיני רוחי. אנחנו יודעים, אם אדם מחזיק את עצמו ללא שווה כלום, הרמב"ם מסביר את המשנה, אל תהיה רשע בפני עצמך, אם תחזיק את עצמך כפחות, לא תהיה פחיתות שלא תעשנה. לכן אדם שאין לו כבוד אמיתי, לפעמים הוא מחפש כבוד מזויף קצת, כדי שזה יחזיק אותו, שלא יתמוטט. גם פה ככה היה, משוב עמי משתחוויתי לה' אלוקיך. אז הוא מבקר, זה כבר שמואל מסכים איתו, כאן זה כבר לא חזרה למלכות, אלא לשמור עליו שלא ייפול יותר מדי. זה אני רוצה לספר לכם סיפור, אולי שתבינו מה שאני אומר כאן. זה היה, אני עבדתי באיזה מוסד. שם היה אדם שהיה לו בהתחלה תפקיד יותר חשוב ונדחה מהתפקיד שלו כי לא היה מתאים כל כך לתפקיד, הורידו אותו בדרגה. הוא היה מקפיד על כבוד חיצוני שלו ואחרים צחקו עליו. אמרתי לו, לא, אתם טועים, אתם צריכים להבין, זה מה שכאן קרה לשאול. לא יהיה לו את הכבוד איפה הוא יושב, את כבוד החיצוני שנראה לנו כבוד טיפשי, זה טעות. הוא מרגיש שהוא צריך לשמור על המעמד שלו לפחות בצורה כזאת. ויש אנשים שלא מבינים את זה. מישהו פעם היה ראש הקהילה שלא אהבו אותו. ראש הקהילה שלא אהבו אותו. מישהו שאל אותו, ידיד, אז מה אתה צריך את זה? אז הוא אמר, בכבוד זה כלום? אז הוא צחק עליו, מה זה כבוד כלום? הרי מבזים אותך. לא, זה לא נכון. הוא לא צדק בזה שביזר אותו, בזה שהוא... זה נכון שזה כבוד מטופש, אבל אם אדם מרגיש את עצמו כלום, זה הכי גרוע. אז לפעמים אדם דורש לעצמו כבוד מזויף, כדי שישאר לו איזשהו מעמד כלשהו. מישהו הגדיר את זה אחרת. גוי שכתב ספר על הטבע של האדם, אמר, אם אדם רעב ואוכל גם תולעים, אדם אוהב את הכבוד המזויף, בגלל שאם אין לו אוכל אחר, הכבוד האמיתי, אז הוא מחפש את הכבוד המזויף.
לדעתי זה לא מדויק כל כך. זה נכון שזה כמו מאכל של תולעים שלא שווה כלום, אבל אדם, לפעמים, זה מה שלימד אותנו רב חיים, שאדם, מהפרשה של שאול, לימד אותנו, ששאול רצה לשמר לפחות את המעמד החיצוני, כי אם לא, גם המעמד החיצוני לא היה, אז הוא חשש מאוד להתמוטטות מוחלטת. וישתח ראשו על השם. עכשיו, ויאמר שמואל, הגישו אליי את אגג מלך עמלק. וילך אליו אגג מאדנות ויאמר אגג וכן שר מר מוות. אינני יודע למה שמואל לוקח את התפקיד הזה. אולי מצווה בא לידך, תחמיצנה. למה דווקא שמואל? למה הוא לא אומר זה לאחד החיילים להרוג אותו? מה זה מאדנות? וילך אליו אגג מאדנות. מה זה אדנות? התרגום מפרש מלשון מפונק, אבל כולם מפרשים אחרים קשור מעדנות כמו שמביאים את הפסוק ביום, תקשור מעדנות קימה, קשר, מעדנות מלשון קשורה, ידיו קשורות, כך אומר רבי ישעיה. אבל רש"י מביא את התרגום. מה זה כאן המעדנות? מה הכוונה? הלך בשמחה ותענוג. למה? אומר, המעדיף למות מאשר להתבזות. מלך שהיה מלך, עכשיו הוא מתבזה, אז אומר המלבין, מה אתה רוצה לומר? מעדנות באמת בשמחה, הוא העדיף למות מאשר אכן שר מר המוות, הגיע לגזירות המוות. על זה הוא שמח, כשהוא ימות, אומר כך, כי עד עתה נתנו לו חיי בוז ועבדות חליפות המוות, זה קשה מאוד בני עשרים יותר מן המוות. ואתה שר החליפים הזה, לכן בחר שם מר, שמורה גם על מרירות החליפים האלה מרים מן המוות, לכן שמח על מיטתו. כך לומד המלבים, שזה הכוונה מפונק, שמח. אמר אגג, בבקשה, אז אני מר מוות, לא יודע מה הוא מתכוון לתרגום. והתרגום מתרגם גם בבקשה, זאת אומרת, אולי כמו שהמלבים למד. יש מפרשים, כיוון שאמר שמואל הגישו לדגג מלך עמלק, היה סבור שינהג בו כמו מלך. יש מפרשים ששמי קשה מכל הפורענות, לכן רוצה להעדיף למות. עכשיו הוא ראה שירג אותו. יש מי שפרש, כיוון שהוא בעל שפחה, אז הוא אומר, שר מוות, אכפת לי למות, כי יש לי מי שימשיך אותי. יותר פשוט להגיד ככה, שראה מראה שמואל ונמראה כמובן בני מלך אלוקים, הוא חשב שירחם עליו, לכן אמר שר מראה מוות, כוונה שלא ירוג אותו. ושמואל אמר לו, לא ככה. טוב, אז אוקיי, יותר נראה לי לומר לכאורה שהוא חשב שר מר המוות שלו, לא, שר מר, שנסתלק ממנו סכנת המיטה, כי שמואל לא יהרוג אותו. אז אומר לו שמואל, אתה טועה, ואם שמואל, כאשר שקלה אנשים חרבך, כן תשקל מנשים ממך וישסר שמואל את הגג לפני השם בגלגל. כמו שאתה הרגת. אתה הבאת
שישראל אתה תקבל עכשיו את עוד שחר.